אני יובל, עשו עליי חרם. צעקו עליי, העליבו אותי, השפילו אותי, והכל בגלל טעות. טעות אחת, אחת קטנה. אם אתם רואים את הסרטון הזה, זה אומר שיכולתם להציל אותי ואת מה שקרה לי. תמיד ידעתי שיבוא היום בו צריך להיפרד. הבנות האלה ממש מגעילות, ראיתם מה הן עשו לי יובל? עזוב, נו, מי ישים לב? סתם יובל אחת מעצבנת, למי אכפת?